לקום, לשבת ולקום. אני אמא של אלמה. אלמה נמצאת בגן כל יום מ-9 עד 5 בזמן שאני עובדת. מבחינתי הדבר שהכי חשוב לי לדעת זה שהילדה שלי נמצאת בידיים הכי טובות שיש, וגיליתי כאן צוות מקסים, את דנה ושירה וליאורה וספיר, ואני יודעת שהילדה שלי בידיים הכי טובות שיש. אני הכי מרוצה מהצוות, מהמקום עצמו, החצר, המשפחות המדהימות שיש פה שהן מקסימות, והילדה שלי ששמחה להיות פה, זה הכי חשוב. אנחנו הגענו לגן כששירה הייתה בת 1 ו3 חודשים, היום אנחנו חגגנו פה יום הולדת 3, כבר 2 בגן, מאוד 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 מרוצים. הדבר הכי חשוב לי שאנחנו יודעים שיש לנו ביטחון בגן, אנחנו יודעים שאנחנו אוהבים את הגננות והילד אוהב את הגננות, וזה הדבר הכי חשוב. אנחנו יודעים שיש רגישות לכל דבר. הוא חווה חוויה של גן טוב, פשוט. יש יחס אישי לכל ילד, יש אהבה, שרואים ממש את האהבה, גם שלו לגננות וגם של הגננות אליו. וזה שאנחנו מאוד מאוד שקטים בגלל שאנחנו יודעים את זה, אז אנחנו לא צריכים להתערב יותר מדי או לחשוש ממשהו, אנחנו פשוט מרגישים מאוד מאוד בטוחים, וזה, אני חושב שכל הורה זה הדבר הכי חשוב לו, לדעת שהילד נמצא במסגרת שהיא בטוחה, טובה, אמינה. אני ממליצה להורים, וכבר המלצתי גם בעבר, לקפוץ על הגן הזה בשתי ידיים פתוחות, ולא לוותר על אף מקום שיש פה, כי הגן הזה מדהים. הבן שלי נמצא פה כבר שנה שלישית. חזרנו מארצות הברית וחיפשנו גן שהוא ברמה גבוהה. קיבלנו המלצה על הגן הזה מחברה שלנו. אנחנו מרגישים שמעיין מקבל הרבה חום, הרבה אהבה, הוא מגיע בבוקר, מקבלים אותו, תמיד באים לקראתנו, הוא הולך לספיר, הוא הולך לדנה בלי שום בעיה. עם האוכל אנחנו גם מרוצים, נותנים לו כאן אוכל ביתי. אני גם שמעתי על הגן הזה המון לפני שהכנסתי את האהבה לאוצרון של דנה, ואני מרגישה את זה כל יום, את הביטחון והרוגע הזה, שהאהבה חוזרת שמחה ונעימה ונקייה וטובת לבב. מה שעושה לנו את זה בגן זה שפשוט הילד מגיע וחוזר עם חיוך הביתה, שזה מאוד חשוב לנו. היחס מאוד אישי. אני מאוד מאוד רגועה ואני ממליצה לכולם על האוצרון של דנה. יש לי כאן את אריאלי ואת אייל שהוא בן 2. אני רואה שבכל החגים הם לומדים קצת מעבר ושרים את השירים ומכירים את הסיפורים, והיא באה הביתה, היא כבר יודעת הרבה דברים שאנחנו כבר רוצים ללמד אותה. אז אני שמח שזה לא רק משחקים, זה גם קצת לימוד וקצת מעבר. אני יכולה באמת בלב שלם להמליץ על הגן. אנחנו חווינו פה 2 קסומות, מעולות. בעצב אנחנו מסיימים את ה2 האלה.